טוב, ברוך השם, הנה, הגענו לתורה הקדושה, הגענו למתן תורה. עכשיו השאלה שנשאלת, מה עם התורה שלשמה קיבלנו את התורה? לאיזה צורך קיבלנו את התורה? מה אתם אומרים? למה השם התברך אתנו את התורה? לשמור אותה, לקיים אותה. נו, מה עוד? למה נבחר? אבל מה המטרה? מה המטרה של התורה? כל המטרה לקבל את התורה. כשאנחנו קיבלנו את התורה, עם ישראל ישן, נכון? יושב, ישנים. השם מאיר אותם. במה הוא מתחיל? עשרת הדיברות. מה הדיברה הראשונה? אנוכי השם אלוקיך. כל המטרה היא אנוכי השם. שתזכה לאמונה. כי באמת נשאלת שאלה. כתוב בפסוק, ודבר השם משה לאמור, אנוכי השם אלוקיך, כן? נכון? עכשיו, כתוב בפסוק, ודבר השם את כל הדברים האלה. מה זה את כל הדברים האלה? איזה דברים? תראו מה רבי אלימלך מליז'נסק אומר. רבי אלימלך מליז'נסק אומר דבר עצום. דבר מפחיד. את כל הדברים האלה, שתכלית כל התורה, היא להביא את האדם לאמונה. להביא את האדם לביטחון, כמו שאמרת. שהוא אומר האדם, נכון, השם אלוקיך, שאדם כל הזמן נגיד את כל הדברים האלה. מה זה כל הדברים האלה? כל הזמן אנוכי השם. השם, אין עוד מלבדך. רק אתה. אין אף אחד בעולם הזה. אף אחד לא יכול לפגוע בי אם לא אתה לקובע. אין פחד, אין דאגה, אין כלום. כי יש רק אותך. זה את כל הדברים האלה. זה את כל הדברים האלה. שאתה מאמין? יש אבא אחד, אבא לה, שאוהב אותי ודואג לי ורוצה שיהיה לי הכי טוב בעולם. זהו. כל המטרה של התורה להביא אותך לזה. שתאמין, להאמין בהשם יתברך. זה את כל הדברים האלה. כל התורה כולה בשביל שתאמין בי, ככה אומר בורא עולם. לכן אומר, יש את המבוארות, זה רבי שמעון ברסקי, שהוא אחד התלמידים של רבי נחמן, שהוא אומר, אדם שלא מחפש בתוך התורה את האמונה, אז זה ככה חסר מן הספר, כל הזמן צריך לחפש. ככה כתוב גם בקוטי מורן בתורה א', השכל של בכל דבר, כל דבר יש שכל, חוכמה אלוקית, כל מה שאתה שומע מהאנשים, כל דבר שבתורה, זה לא ספר היסטוריה. התורה באה למד אותך איך להאמין, איך להאמין בהשם יתברך באמת, ואיך לחיות חיים טובים, בלי קנאה, בלי תחרות, בלי שנאה, בלי כלום. כי אתה מאמין שאין לנו מלבדו. אז החיים שלך טובים. יפה מאוד. תראו מה אומר הגר"א. אומר הגר"א, עיקר נתינת התורה, בשביל מה? שישראל ישימו ביטחונם בהשם יתברך, כך אומר הגר"א. שכל המטרה של התורה, ישימו את הביטחון שלהם בהשם יתברך. זה כל המטרה, זהו, אין מטרה אחרת. למה? כי כל העניין, העיקר העיקרים של האדם זה הביטחון של האדם, האמונה שלו. כל מה שהוא בא לעולם הזה, שיהיה לו את הביטחון והאמונה. וזה, כל המצוות, הכל, להביא אותך לאמונה. הוא אומר הגר"א, תראו מה הוא אומר, איזה דברים הוא אומר. אני אקריא לכם את הלשון שמה, אתם עפים עכשיו. שולם עלייכום. עכשיו אוף לכם הפוני, מה אומר הגר"א. הפוני שאין לכם. לאליהו קצת יש פוני, קצת. יאוף. אין לי גם יש לך. תקשיבו טוב מה אומר הגר"א. העיקר הוא ביטחון השלם. והוא כולל כל המצוות. הוא אומר דברי, אומר הגר"א. והעיקר הוא הביטחון. ומי שהביטחון שלו הוא בהשם, הוא חי חיים טובים, אבל מי שחסר לו הביטחון, אין תורתו מתקיימת בידו, הוא יכול ללמוד תורה, אבל התורה שלו לא מתקיימת, אין קיום התורה שלו. ומי שליבו טוב במידת הביטחון,
שהוא כל הזמן, מה זה, תכף אנחנו נראה מה זה טוב, איך עובדים על זה, איך משיגים את זה, אבל, אבל מי שיש לו את זה, אף על פי, תשמעו את זה דיבורים חמורים, אף על פי שעובר, אתם אומר הגרע, אף על פי שעובר עבירות, השם ירוחם, השם ירוחם, עובר עבירות, כן? חמורות! הוא יותר טוב מי שמחוסר בביטחון, אדם שלא יכול, לא לך תחיל לעבור עבירות, שאלה, בוא נעשה שם מסיבה, אבל הוא אומר לך, אדם שעובר עבירות, לא בכוונה, אנוס, ככה אני מבין, בסדר? אבל הוא יותר טוב מי שמחוסר בביטחון, שהאדם שחסר לו ביטחון, כמו שאמרנו, בעד הקנאה, בעד השנאה, ואפילו שהוא עוסק בתורה, הוא עוסק בתורה כל היום, אוי אוי אוי, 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 כל היום אוי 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 אוי, אבל חסר לו במה? באמונה הביטחון, אז הוא יכול כל היום, אז הוא אומר, אפילו הוא עושה חסד, כל זה אינו אלא הוא עושה זה לעשות שם, אני למדתי, הפקולטה למדעים, אני יודע, כמובן שהתורה היא מעל הכל, אבל צריך ללמוד תורה בדרך הנכונה, אז הוא יכול כל היום, הוא יכול כל היום לעשות אוי אוי אוי, אוי אוי אוי, אוי אוי אוי, מתחיל לבכות, הוא בוכה, איך הוא לומד תורה והוא בוכה? זה יכול להיות דבר כזה, ארז? הוא בוכה לשם. לא, בסדר, אם הוא בוכה לכבוד השם, זה בסדר. מצוין. השאלה אם הוא בוכה כי הוא מתלונן. אוי ואבוי. אוי ואבוי, וואי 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 וואי. וואי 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 וואי. הדבר השם שצנית, איך אדם לומד תורה ומתלונן? אפילו אתה עכשיו נושבים פה, לומדים תורה, אתם יודעים מה זה? דיברנו על זה. כל עוד זה בורא מלאך. אתה יודע מה זה מלאך שאומר עליך? אנג'ל. כל מילה, כל עוד. אתה יכול בשעה אחת, יכול לעשות פה שיעור שעה, 16,000 מלאכים, עכשיו כל אחד שיושב פה זה כפול, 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 כפול. איך הוא עצוב? אם אין אמונה, אין כלום. מה קשור אמונה? או, ההוא יותר טוב, תראה ההוא. ההוא יש לו אוטו חדש, ההוא יש לו וילה. ההוא יש לו וילה. ארבע על ארבע, מה יקרה לו? ההוא יש לו וילה יותר טובה, הוא רוצה עוד ועוד ועוד. גם בתורה. גם בתורה ככה. אם היה את השכל של ההוא, אם היה את המוח של ההוא, אוי אוי אוי, אוי אוי אוי, אוי אוי אוי. אתה צריך להגיד כל היום, וכל נגיד אוי אוי אוי, אוי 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 אוי, אוי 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 אוי. ארז! אוי אוי אוי. ארז, זה רק הפתיחה, חכה. איי, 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 אם הייתי גר שם, הייתי במקום הזה, אז הייתי יכול לעבוד את השם. זה, אומר רבי נתן, אדם שאומר, אם הייתי במקום אחר, הייתי יכול לעבוד את השם כמו שצריך, אם הייתי שם, אם הייתי עם המשפחה אחרת, חברים אחרים, הייתי יכול לעבוד את השם. איפה שהשם שם אותך, שם, צריך לעבוד את השם. כי הכל זה תיקונים. הכל זה עניין של תיקונים. לא, הראש שיבה עשה לי, ההוא עשה לי, אשתי עשתה לי, אוי ואי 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 ואי. הוא לא מבין. הוא לא מבין. הוא לא מבין שיש פה, יש פה, השם יתברך, שהוא מנהל את העולם. לכן אומר רבי נתן מברסלב, אבל אתה אומר, שמי שחושב, שאם יכול לעבוד את השם במקום אחר, היותר טוב, כפירה, הוא אומר. כפירה! זה מתמנים. כפירה! כפירה! כי איפה שהשם שם אותך, זה הכי, משם אתה יכול להיות צדיק הכי גבוה שיש! הכי גבוה שיש! אבל השם אותו לקחת, לקח, מה היה עושה? היו, למה חלקו עליו? לקחת אנשים הפשוטים, שלא יודעים בקושי לקרוא, יודעים כלום, שקוראים תהילים, כל היום, הבוקר עד הערב, ויראו לו, ויראו לו, ויראו לו, ויראו לו, ויראו לו בשמיים, כאילו, יראו בשמיים, כאילו, מה? הוא לוקחת אליי המסכנים האלה, זה, אחד המתנגדים. יראו לו בשמיים, איפה נמצאים? מהמסכנים יצא, כן, כל המקום. זה יכול להיות עשיר,
אם הוא עשיר, השם שם אותו בניסיון של עשירות. אם הוא יכול להיות אדם שהוא, מה זה רגוע? זוק עליו, לא למה, זוק עליו בגווניה, הוא יישאר רגוע, זוק עליו, שפוך עליו, הוא יישאר רגוע, למה? ככה הוא נולד. אין לו עבודה על זה, אחד, יש לו עבודה, לכן גם, לא שייך גם, נגיד, משהו שלך קל ולשני קשה, לא שייך להגיד, לא, מה בעיה בשבילך לקום מוקדם? תקום מוקדם. לך קל לקום מוקדם, אחד יכול לקום מוקדם, ויש לו עין לא טובה על השני, אז מה? והשני צריך לעבוד על הגאווה, וכל אחד, בשביל התיקון שלו בעולם הזה. אבל כולם צריכים להגיע לאותו נקודה. כל אחד יכול להיות נאמבר 1, צדיק הכי גדול שיש בעולם. אבל לא לשכוח שהשם שם אותך בשביל לתקן את מה שאתה צריך לתקן. אבל מהמקום שלך, משם תצא התורה. משם אתה תגיע לגדולות. לכן לא שייך להגיד, אהו, תראה, תראה איזה... גם לי היה את זה פעם, אספר לכם על עצמי, אני בעצמי, אני כאילו באתי משפחה, כאילו רגילים, דתיים כאילו לאומיים, וכאילו התלמד במשיבות תיכוניות, אתם יודעים מה זה, אבל לא, אבל לא ישיבות כאילו, לא ישיבה תיכונית ברמה גבוהה, ישיבה כאילו זה, אתה יודע, חברים ככה, זה, מניחים תפילין, זה, הולכים למועדונים, בואו חשוב שמריחים עליי שאני לא, אבל שתי עולמות, בנות, זה, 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 הכל ביחד. אז בהתחלה, אחרי זה אני בגיל 19, אחרי זה הלכתי כאילו זה, בגיל 19, הלכתי לישיבה. אז כל הזמן היה לי בלב, כל הזמן היה לי בלב. אומר לכם כאילו מה משהו אישי שלי, כל הזמן היה לי בלב. למה הלכתי בגיל? בסדר, אז אבא שלי לימד אותי אמונה, לימד אותי הכל, אבל למה הלכתי בגיל? למה הלכתי בגיל יותר צעיר, לא גיל 19 לישיבה? אז היית דתי, ברוך השם שמזיקה אותי להיות דתי, שמור שבת, כל החיים. אבל למה אני בישיב? היום אני מודה לאש, אחרי שאתה מסתכל, אתה אומר, איזה יופי, איפה הגעת, איך התקדמת? מי אמר שאתה מגיע לרבע ממה שאתה היום? במקום ששם שם אותך, שם אתה תגיע הכי גבוה שיש. אין תירוצים. היום אני מודה להשם, שדווקא מסלול שאני עברתי, ואז ראיתי נס פה, וראיתי נס פה, וכל מנה, אבא שלי היה מחדיר את האמונה, האמונה פשוטה, כל מנה מחדיר את האמונה. שלאט לאט, אתה, השם יודע מה אני צריך לעשות. בגלל זה אומר, זה כפירה, למה זה כפירה? מה, השם לא פה? בגלל שאדם אומר, הייתי עושה ככה, אם הייתי ככה, היה לי יותר טוב. ברור עולם יודע את כל החשבונות האלה, הוא יודע את כל הדברים, אף על פי כן הוא שם אותך ככה. למה הוא שם אותך ככה? שתעלה את כבודו בעולם. בשביל לגלש את כבודו בעולם, למה? כשהם עשרה מקבלים תורה, ירדו מלאכים מן השמיים. מלאך גבריאל, מיכאל, אוריאל, מלא מלאכים. מה היה הפלא לעם ישראל? מה הם היו בהלם? הם מסתכלים את המלאכים, הם רואים אותם, הם לא רבים ביניהם. כל אחד מפרגן השני. כל אחד אומר, מיכאל לא מפריע לגבריאל, ואוריאל לא מפריע לרפאל, כולם בשלום, כולם באחווה, כולם בשמחה, מסתכלים, מה זה? מה זה הדבר הזה? אז תשימו לב איזה יופי. כולם נותנים אהבה אחד לשני, רשות לזה, ככה המלאכים, מתן תורה, כל אחד נתן רשות לזה לזה, בכבוד, המלאך השני אומר בכבוד, כל אחד, עם ישראל מסתכל, הוא לא מאמין, מה זה הדבר הזה? איך זה יכול להיות? אז זה, עד רבה, דווקא שנתנו כבוד אחד לשני, אז ככה התרבה כבוד שמיים, אז ככה כל אחד צריך לדעת שהוא חשוב, ושהוא צריך לעמוד את התפקיד שלו בעולם הזה. כן? איפה שהשם שם אותך? אדם הקטן, הוא יכול להיות כמו הגדול וגם יותר מהגדול. כל אחד יש לו את התפקיד שלו בעולם הזה, מה שהוא צריך לעשות בעולם הזה. אבל מה? דיר בלק. איפה ששמו אותך? תן בראש. במקום ששמו אותך? תן את הכל. למצוא את השם בכל דבר. זה הגדולה של הבן אדם. לכן, רבי נחמן הקפיד מאוד, לא כתוב הרבה מקומות, הקפיד מאוד, אולי שתי מקומות, על זמירות שבת, הקפיד מאוד, אלה שלא מזמרים לזמירות שבת, הוא אומר, כי צריך להיות תמים, לעבוד השם בתמימות, לשם לכבוד השם, שירי שבת, אתה עולה למעלה. עוד מקום כתוב, הקפיד מאוד, הקפיד מאוד על אנשים שאומרים, שתתקע לצדיק, תלויה בנשמה. זאת אומרת ש... אתה יודע למה הוא הגיע למה שהוא הגיע? הנשמה שלו קדושה. הוא אומר, אוי ואבוי להגיד את זה.
כי זה לא מצד הנשמה הקדושה, מצד העבודה, אז אתה צריך לעבוד. לכן הוא אומר, גם לא היה, עכשיו מה הוא בעצם? הוא היה נין של הבעל השם טוב. אז הוא בא וצעק ואמר, גם לא הייתי הנין של הבעל השם טוב. גם אם היית משפחה הירודה ביותר בישראל, הייתי מגיע למה שהייתי מגיע. למה? כי רציתי באמת. מה זה משפחה? בוא נעשה להבין. מה זה משפחה ירודה? משפחה של עבריינים, פושעים. הייתי מגיע למה שאתה... מתי אני אגיע? לא יודע. בגיל 8, לא יודע, אבל אני אגיע, אני אגיע. כי רבי נחמן הגיע בגיל 13 כבר הגיע לדרגה של הבעל השם, אתה כל כך עומד על עצמו. למה? כולם סביבו קדושי עליון, זה גם עוזר. כולם סביבו, הוא גדל משפחה קדושה, בא בקדושה, בא לעולם בקדושה, אבא שלו התפלל שבוע, בסעות לא יצא בסעות בשביל להביא אותו לעולם. הוא ירד בלי שמה קדושה. אבל אף על פי כן. הגיע לדרגה של הבעל השם טוב כבר. כן, הוא מעיד על עצמו. אז אני אומר, בונה, גם אני רוצה. אז אחד מהגדולים אמר לי, חכה, צריך להבין. הוא אמר לך להגיע, אבל מתי? לא יודע מתי נגיע, למה? כוח יש לו, יש לו את התיקון שלו בעולם. מה, אתה עכשיו, אתה נמצא עם גדולי עולם? אתה נמצא עכשיו עם... הוא היה לידו קדושי עליון, אז זה עזר לו. זאת אומרת, אתה צריך להבין, כי אם אתה רוצה להיות כמוהו, אז לא תגיע לתיקון שלך. אתה תגיע למה שהוא הגיע, מתי? מתי שהשם ירצה. אבל במסלול שאתה צריך לעבור, בדרך ששמו אותך, אתה לא צריך לחפש להיות מישהו אחר, אבל אתה צריך לאט לאט להשתדל. למה? כי זה מה שהשם מביא אותך לעולם הזה, דווקא לעבור מהמקום הזה, לעבור מהמקום הזה, עם כל הקשיים, ולהגיע למה אתה צריך להגיע. אתן לך ראיה לזה. אבא שלי היה מתאבק בעבוד חופשית. אתם יודעים מה זה, כמה צריך להתאמן על זה? כמה שעות ביממה? זה החיים שלך. צריך לאכול לפי הספורט, צריך לחיות לפי הספורט. אדם שרוצה להגיע להיות באולימפיאדה, חיים של כל ספורטאי להיות באולימפיאדה, שנים. שאתה תגיע, אם תגיע, מי יבטיח לך שתגיע? אחרי שנים רבות של אימונים, הודיעו לאבי מורי שהוא הולך לייצג את ישראל בהיאבקות חופשית. באולימפיאדה. רגע. אסור ספר, זה סודי. סודי, סודי. תשמעו טוב. הלך מיד לרב שלו, הוא בגיל 11 חזר בתשובה, הולך, עולה לזירה עם ציציות. כן, בגיל 11 חזר בתשובה, כולם חזרו, כולם יחזרו את כולם בתשובה, את כל העם, כן. בקיצור, תשמעו טוב. הודיעו לו שהוא הולך לייצג את ישראל בהיאבקות חופשית, רץ לרב שלו, כבוד הרב, אני הולך לייצג את ישראל בהיאבקות חופשית. מה אתה אומר, באמת? בוא נעשה חפלה. הלא, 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 ודיס איז נוט. הלא, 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 רוקדים, רוקדים, רוקדים. אתה אומר לו, רגע, אמר לו הרב, מה קרה, נבלתי? מה קרה, אמר לו. אתה צריך לבדוק, יא חביבי, אולי התחרות יהיו בשבת. וואי, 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 וואי. יש וואו וואו במרוקאית, וואו וואו, וואו וואו. יש בתימנית, וואו וואו. זה תימנית? שיעלה בשבת, יראה לו מה זה, אבי. אחרי התפילה, יראה לו מה זה. אבי מורי, לא זכר, וברבי, לא זכר את הפרט החשוב ביותר. שבת קודש! לאחר בירור התברר שבאמת, חלק מהתחרות הולכות להתקיים בשבת. אבי מוריד לדעת נפשו, צד אחד, חלום חייו, הולך להתגשם מול עיניו. מצד שני, שבת קודש, היא מקורה ברכה. מה עושים? לאחר התלבטויות, בצער רב ויגון קודר, החליט שהוא פורש מהתחרות. תשמע טוב. אתם בלב חזק? יש לכם לב חזק? תקשיבו טוב מה קרה. במבט ראשון זה נראה, הפסד גמור. כתוב במדרש אומר, אומר הקדוש ברוך הוא, שימעו לי שאין אדם שומע לי ומפסיד. שנת 72, מפלת מינכן. מי לא שמע, כן, אתה, מי שמע על הטבח הנורא שנעשה, נכנסו מחבלים, בבית המלון ששארו שם היהודים, והרגו 11 ספורטאים ביניהם, כל הם מתאבקים בהיאבקות חופשית. אבי מורי ניצל.
בזכות מה? ויתר על רצונו אז ונשאר בארץ. אז אני כבר אתן לך ראיה. אז זה נראה לי שזה מפסיד, אבל אתה רק מרוויח. איפה ששמו אותך, ככל שיש לך יותר קושי, השכר שלך יותר גדול. עכשיו, אבא שלי היה לו שותף, כמו שאמרתי לכם, צא בחוץ, צא בחוץ. הוא אמר לו, תשמע, איך אני אפסיק לה? הוא אמר לו, תשמור שבת. איך אני אשמור שבת? אני מעשן, אתה יודע כמה אני מעשן? הוא אומר לו, אתה מעשן יותר ממני, אתה מעשן קופסא, אני מעשן שתי קופסאות. אתה מעשן יותר ממני? אבא שלי אמר לו. הוא אמר, אתה צודק. הוא אומר לו, אני הולך בשבת. לבלות? בילויים? הוא אומר לו, אבא שלי, אתה מבלה יותר ממני, יש לי כפר נופש. אבא שלי היה לו כפר נופש. אתה יכול יותר ממני ליהנות? הוא אומר, אתה צודק. תנסה, חביבי, תשמור, שבת, יהיה לך כיף. חזר אחרי שבת, נשק את אבא שלי, אילן, נשק אותו, מה קרה? אל תשאל. הלכתי, יש לו קול יפה. הלכתי, קראתי, התלהבו ממני, העלו אותי בשחרית חזן, מנחה חזן, הרמית חזן. סעודה שלישית, כל הזמן הייתי שם כוכב העזב. תראה, זה יופי, זה כיף היה לי, השתבח שמו. זאת אומרת, אין דבר כזה. אתה הולך עם השם קשה, קשה מאוד, עולה השם, אלף קשיים. אתה יודע איזה שכר אתה מקבל, איזה שכר יש לו. אתה מבין, זה הנקודה. כל מה שעברת בחיים, זה בשביל לעבור את הנקודה הזאת בחיים, כי אני צריך לתקן את זה, כל מה שצריך לתקן. הנשמה ירדה דווקא במקום הזה, שתעבור מהבית ספר הזה, לבית ספר הזה, לבית ספר הזה, ולא לך, אלא לך, אף אחד לא אמר לך, אף אחד לא... אבל עכשיו הגעת הנקודה הזאת למקום הזה, שיאללה, התחזק, יאללה, אני יכול, אני מסוגל, אני יכול, למה? אין דבר כזה. אם אבא שלי ויתר על האולימפיאדה של כל החיים שלו, הוא רצה... גם אני לא מבטר, אחי, בשביל מה זה עובד. זה מפלה. השם מרחם. שמעת מה אני אומר? תשמע טוב. אבא שלי, נשמה, אני אקח אותך לאבא שלי. אבא שלי אוהב את הים כל השבוע. תקשיב טוב. היה לי איזה חבר, אמר לי, מה? שבת הולכים לים. אבל אדם שישמור שבת, כל השבוע יהיה לו ים. כל השבוע יהיה לך כיף. הוא מחכה לשבת, לא מחכה לשבת, כל השבוע אתה עובד קשה. אבל אם אני אתן לך שבת, השם אומר לך, שבת היא מקור הברכה, אתה שומר שבת, כל הברכות שבעולם, עם אבא שלי, שכל החיים שלו יתאמן, בשביל להגיע לאולימפיאדה וויתר, אתה לא יכול? בטח שאתה יכול, העיקר תלוי ברצון. לאט לאט. העיקר, אתה תראה אותו, אדם רוצה להפסיק לעשן, יפסיק לעשן. הכל זה בראש. אתה מבין? אבל מה? ברכה יהיה לך? אין ספק. אתה יודע איזה כיף זה, איזה עונג זה. בלי טלפונים, בלי לנסוע. איזה כיף, משפחה, שרים, אוכל. איזה כיף, איזה תענוג. ואתה מרגיש את זה, אתה מרגיש את הנשמה שלך, אתה מרגיש איך היא מתעלה. למה יש הרבה זמרים? כמה שהם זמרים יפים, כמה שהם שחקנים, מי שאתה רוצה. לא משנה איזה זמר הוא יהיה. זמר אופרה. מה זה משנה? אם אין את השם, ראית מה קרה? סמים, זה, כלא, מתאבדים, אבל מה? יש להם, אתן כמה זמרים שחזרו בתשובה, מה הם היו? יש הרבה זמרים שחזרו בתשובה, והם היו אומרים, למה, מה קרה, למה חזרתם בתשובה? מה, תשמע, אני חוזר ביום שישי הופעה, מעריצים, כסף, יש לי מה שאני רוצה, אבל אני חוזר, מרגיש רקנות, למה, הנשמה היא צועקת, אין כלום. אבל שאתה הולך עם השם, אתה רק מרוויח. אין דבר כזה שאתה לא מרוויח. אתה מבין? הנה, ארץ חזר בגיל 30. כל אחד זה תיקון שלו. אחד בגיל 30, ואחד עבר זה. ואחד עבר תאונה. השם ירחם. כל כך הרבה דברים. כל אחד במשפחה שלו. ואתה רואה אחד חרדי. אני עובד גם עם נועם מתמודד. אני אומר לך, איזה דברים יש? איזה אנשים יש? הכל יש. יכול לבוא במשפחה הכי צדיקה, משפחה הכי טובה, ילד הכי מופרע והכי בעייתי ועושה בעיות, אני אומר לך, אחד המשפחה שלו זה בגיל 15 כבר סוחר סמים, בחור לישיבה, עם משפחה הכי חרדית ואבא שלו, משפחה לא רוצה להגיד לכם, תעמדו ככה שצדיקים, משפחה מיוחסת, משני הצדדים, אבא והאימא, כל אחד משהו צריך לעבור. מה שצריך לעבור, והקפות שהוא צריך לעבור, והסתירות שהוא צריך לעבור. אבל רק אמונה. אמונה, השם אמר לי לשמור שבת, זה סתם דוגמה, זה בכל דבר.
נפלתי, עוד פעם, אבא תעזור לי, זכה אותי, עוד פעם, זה אומר, זה עקשנות. עוד פעם, למה כל אחד יש את התיקון שלו, אחד זה בכעס, אחד זה בשבת, אחד זה בסמים, אחד זה בתפילין, אחד זה בגאווה. נפלתי, אבא, זכה אותי, אבא, אמרת לשמור שבת, אמרת זה הדבר הכי טוב בעולם, תן לי, עוד פעם, עוד פעם, עקשנות, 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 עקשנות. זה הדרך היחידה להצליח. אין משהו אחר. כל הצדיקים, ככה הגיעו. מי שלא יודע צדיק, כולו מספיק עקשן. עוד פעם, ועוד פעם, והשם כל כך מתענג מזה, שהוא רואה אותנו נלחמים. היום דיברתי אליהו, אמרתי לאליהו, זה לא התוצאות, זה המלחמות. השם אוהב את המלחמה, לראות אותך נלחם. וקשה לי, יו, מה יהיה, ואני רוצה, אבא. היה איזה אחד עשה דיאטה, חודשיים, לא אכל כלום, נהיה רזה. עכשיו הוא לוקח גם פסיכולוגים שיעזרו לו, כי זה קשה לו, הוא היה רגיל לאכול הרבה. הגיע לבית מלון, שבועות. אני פעם אחת, השם זיכה אותי, לקחו אותי, ההורים שלי, הייתי קטן, בית מלון בשבועות, איזה פינוקים, איזה אוכל. הוא אומר עכשיו, אני בדיאטה חודשיים, אני רואה את העוגות, עוגה בצבע צהוב, עוגה בצבע אדום, בצבע ורוד, וואי, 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 וואי. מדבר עם הפסיכולוג, עם הקורצור שמחזק אותו, אומר לו, תשמע, זהו, הולך להישבר. לא יכול לראות בזה, לא, תהיה חזק, כשאתה מדבר איתו, לא תהיה חזק, הוא אומר לו, אני לא יכול. אני הולך ליפול, אני לא יכול, אני רוצה לאכול את העוגות האלה, אני לא יכול לשבר, הוא אומר לו, הוא מחזק אותו, תשמע, זה לא עוזר לי. אתה נוגע לי בנקודות הכי... זה השם עושה. הגיע אחרי שבועות, שואל אותו, נו, הוא אומר לו, נו, נשברת? לא, לא אכלתי כלום, איך לא אכלת כלום? אמרת שאתה הולך לשבר. עליתי למעלה, לחדר שלי, אכלתי נקניק, נסגר הסיפור. לא, כל חלבי. מה קרה? איפה הרצון פתאום נעלם? כשזה קו מסוים, זהו. אני פה לא יכול לבוא את הקו הזה. מה קרה? לפני זה רצית. אתם רואים מה זה כוח של רצונות? מה זה הכוח של הרצונות? לכן הוא כתב, אמרתי לכם את זה פעם, שכתוב בשפחה רן, שרבי נחמן, עליו, קשה עליו, הכעס, וקשה עליו, כל המידות היו קשות עליו. אבל הגיע, למה הגיע? כי רצה באמת בבל אותו. והיה עקשן גדול. בגלל זה הגיע, ואני שאלתי, לא הבנתי, שאלתי הרבה גדולי עולה, שאלתי הרבה, גם חסידי ברסלב, שהם רבנים גדולים, שאלתי אותו, תגיד לי, אני לא מבין. כתוב שאחד שאל אותו, תגיד לי, למה לאף אחד לא הגיע דרגה שלך? הגיעו דרגות גבוהות, אבל לא הגיעו למה שאתה הגיע, מה שאמרנו, בגיל 13, בעל השם טוב, הגעת כאלה דרגות, גם אם הגיעו, זה בגיל מאוחר, אתה ככה הגעת. וכאלה דרגות שממש כאילו אין לך שום, ביטלת את כל הרע שלך לגמרי. למה לא הגיעו לדרגה שלכם? מה הוא אמר להם? מן הסתם לא התייגו מספיק. עכשיו, אני התחלתי לחקור, מה זה לא התייגו מספיק? לא, הצדיקים, 18, 19, 20 שעות עובדים את השם, 18 שעות לפחות מינימום, תורה, תפילה, תורה, תפילה, לא מתייגים מספיק? מה זה לא התייגו מספיק? אז באמת מישהו אמר, אחד הגדולים אמר לי, אם הייתי יודע אז אני הייתי בעצמי, אם הייתי יודע כבר הייתי צדיק, אני לא יודע להגיד לך, לא יודע. הלכתי לאחד אחר, שהוא קיבל מירושלים, זה עבר כאילו מדור, דור, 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 הוא אומר לי, רק עקשנות. מה זה התייגע? שגם אם תחטוף סתירה, ודיפול, ודיפול, אף פעם, לא משנה מה יעבור עליך, ותקבל עצבים, ולא לא משנה מה יקרה לך, ותתנה כמו בהמה, ותעבור חס ושלום, חס ושלום, עבירות הכי חמורות, שום דבר על טיפול. שום דבר על טיפול. אתה צריך לדעת שיש פה השם בתמונה. השם אומר, הלו, אני פה, אני נמצא פה, אני מנהל את העולם. אני עושה את הכל, לכן כל האמונה זה תפילה. אתה מאמין באמת? אתה מאמין ששלום לבדו? אבא תעזור לי, אבא תושיע אותי, אבא תרחם עליי, אבא תיתן לי, אני רוצה להגיע לזה, אבא. כל אחד הבעיה שלו, כל אחד יודע מה הבעיות, מה הבעיות שלו. בעיות, כאילו כביכול שהתיקון שאדם צריך לעבור. כל הזמן ככה. אדם שלא ייפול משום דבר. רק תאמין, השם פה, לא, הוא עשה לי, ההוא. כמו השכן פה, הכלב של השכן. היום הוא לא צעק. הכלב לא צעק היום. הוא כנראה מקשיב לס... השם, אתם יודעים? אתם יודעים מה קרה? אתם יודעים מה קרה אתמול? לא, שלא ילך, שלא ילך. אתה יודע מה קרה אתמול? היה באחת המדינות
אוסטרליה, תתקנו אותי בטח, אוסטרליה, אחת המדינות, שהיה שם אחד שיקור, הביא כפה לראש הממשלה. איך השיקור הגיע לראש הממשלה? יש לו שומרים. יש לו שומרים, אז איך? רציתי להגיד, שאם השם רוצה, גם הביאו כפה לראש הממשלה. זה מה שאני אגיד לכם. יש מציאות. והוא באיראן, מה? מסוק נפל. כל הזמן, לדבר אמונה. לדבר אמונה, לדבר אמונה. אסור להתלונן. לא אסור להתלונן, שום דבר. התלוננו על אמן. אמן יורד. מה אתם רוצים? אבטיח, אבטיח. שמפניה, שמפניה. בלק, בלק. ילו, ילו, מה שאתם רוצים יש באמן הזה. זכרנו את הדגה, את הכישורים, את... מתלוננים. על מה מתלוננים? מה זה? מכילה. אין לנו שירותים? שבוע, שבועיים, חודש, חודשיים. אין שירותים, לא עושים שירותים. אין שירותים. היה אמן, היה לו ברכה. הם אמרו, מה יקרה? יום יבוא, פתאום בו! מתפוצץ. אמרו, אמר להם ברור להם, ככה אתם? אתם לא זוכרים את הניסים? אתם לא זוכרים כמה מס לכם במצרים? כמה דאגתי לכם? כמה הייתי איתכם? ככה אתם מדברים? אבל ככה זה גם אנחנו. כמה השם דאג לנו? כמה השם עזר לנו? כל החיים. תחיל לחשוב אחורה. כמה הוא היה איתך? אבל למה אנחנו מתלוננים? אנחנו למה עושים את זה? כמה השם היה איתנו? כמה השם עזר לנו? כמה השם אוהב אותנו? כל הזמן... להחדיר את האמונה, השם אתה איתי, השם אתה אוהב אותי, השם אתה עושה רק טוב, השם, כל הזמן, כל הזמן. ועכשיו אני הולך להקריא לכם מכתב שאני התרגשתי, אני מאחד כאן את המכתב הזה. מכתב מרגש, ארז. תשמע, זה משהו שמחש לכם לא שמעתם. באמת לכם את זה במיוחד, ספיישל. זה מכתב מבורא עולם. כן. דע לך, בני אהובי, יקירי, שאני אוהב אותך, האהבה רבה ורצופה, ללא הפסק, של רגע, אין לך מה לדלוג כלל, כי אני כבר דואג עבורך, אני אטפל אישית בכל בעיותיך, ואין לי זקוק לעזרתך כלל. השום מה לך, אני לא צריך את העזרה שלך, אתה עוד בניינים, אתה יכול רק להתפלל, אבל אני מסדר את העניינים. אני מלך העולם, ואני כל יכול. ואין לי שום מוגבלות לשום דבר. לכן, אם השם אין לו מוגבלות, אז במילה שהוא לא קיבלת משהו, אתה צריך להאמין שזה לא עוד הגיע הזמן. אני אוהב אותך תמיד, ותמיד יהיה לך רק טוב, ויותר טוב, ועוד יותר טוב, ועוד יותר טוב. נשאר לך בני אהובי, זה רק מה שהשם רוצה מאיתנו, יקירי, להירגע, ולחייך. ארז, תחייך! ארז, או. ולשמוח שיש לך אבא שאוהב אותך תמיד. יש לך אבא, ואבא זוהב אותך תמיד. אהובי, הגיע הזמן שתרים את העיניים אליי, ותקרא לי, ותבקש ממני, תדבר איתי. הרי אין עוד מישהו שיכול לעזור לך חוץ ממני. לא אהוב, רק השם. תזכור תמיד. לבריאות. שרק אני יכול לעזור לך, ורק אני יכול ורוצה להושיע אותך. השם רוצה להושיע אותנו. בשברי שנייה אני מושיע אותך. תבקש ממני רחמים. תתחנן אליי, דבר איתי, אני שומע אותך. כן, כן, אני שומע אותך. כן, השם שומע אותך, כל הזמן הוא שומע אותך. השם שומע אותך כל הזמן. אתה יודע שאני שמח מאוד לשמוע את קולך, איזה נחת רוח עצום אתה עושה לי מכל מילה שאתה מוציא מפיך. מבקש ממני, מודה לי, אתה כבן יחיד בשבילי, איזה נחת רוח עצום אתה עושה לי עם כל התגברות הכי קטנה שאתה מתגבר, מה שדיברנו, כל התגברות קטנה שאתה מתגבר, שזה קשה לך באיזה משהו, פעם אחת התגברת, רצת לצעוק למישהו, ולא צעקת, פעם אחת, איזה נחת רוח אתה עושה לי בעולם. בני אהובי יקירי, אתה יקר לי מאוד מאוד, צומח, סמוך עליי מעכשיו. מעכשיו אנחנו צריכים לסמוך רק על בעולם. אני אדאג לך מחסרונך. בני אהובי, תתבונן כמה טוב אני עושה לך. תפתח בי, תשען עליי. ואל תדאג כלל כלל. דע שכל מה שעובר לך, הכל זה אני. כל מה שעובר לנו זה הכל זה השם.
אבל אם הייתי, אוי אוי אוי, במקום אחר, אוי אוי אוי, אוי אוי אוי, ווס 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 ווס. הכל מאהבה. כל מה שהשם עושה איתנו, הכל זה מאהבה. לא מחסר לו מנקמה. הכל זה מאהבה. רק מאהבה אליך. הרחמים שלי הם אינסופיים. וגם אם אתה רחוק מהתורה ומצוות, שיש בך הרבה טוב, ואני עדיין אוהב אותך. בתחי התשובה עדיין פתוחים לפניך, ואני רוצה בקרבתך מאוד, כי אתה הבן שלי, פשוט דבר איתי, בשפה שלך, מילים שלך, לקטתי תהיה שימני, ואל תרים ידיים אף פעם אהובי, תשמח מאוד מאוד עם כל מצווה ומצווה, סמוך עליי, אני אעשה לך רק טוב וחסד ורחמים, מצפה מאוד מאוד לשמוע את קולך, חיי טובים ומתוקים, אוהב אותך מאוד מאוד, אבא שבשמיים. לא מרגש, זה אמת לאמיתה, השם הוא איתך כל רגע, והוא רוצה רק לעשות לנו טוב. זהו, זה מה שהשם רוצה. כל דבר יש את הזמן שלו, והעת שלו. היה איזה מישהו בן 80, עשה עכשיו, לאחרונה, ברית מילה לבן שלו, נולד בן אחרי 80 שנה. כן, התחתן עם אישה, בת 54, וידע לא ילד. גם 54 זה גם נס, שבגלל זה יוליד. נו, רב ישיבה. כל הזמן, כל דבר, יש את הזמן שלו, ואת העת שלו, רק להמשיך ולהמשיך. יהיה רצון נזכה, ללכת עם האמונה, ביטחון, ויהיה לנו ישועה, וכל טוב. אמן.